חברים, בוקר טוב. מתנצל על האיחור הקצר. היינו באיזה פגישה על הקורס אלגברה 2, לקראת המבחן וכן הלאה. אז אמרו בשמונה, בסוף השמונה וחצי, אבל הצלחתי לחתוך משם בזמן. אתם כולם שומעים אותי, אני מקווה, והכל בסדר מבחינת הסאונד וזה. אם לא, תיכנסו להגדרות הסאונד שלכם, פשוט תעלו את ה... output, ואז תשמעו. מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נתפור את מה שצריך מתוך דף 11 בהקשר של טורי טיילור, ואז בעצם נוכל לסיים את החומר כמו שצריך. אני מקווה שבאמת נספיק לעבור על שאלה מכל הסגנונות שיש פה. יש בדף 5 תרגילים מ-3 ועד 7 שבעצם מתעסקים בנושא הזה של טורי טיילור. אנחנו מצד שני כבר דיברנו על טיילור בקורס הקודם באינפי 1, אז אמנם זה היה פולינום, משהו שנגמר באיזשהו שלב, ולא טור, סכום אינסופי שאף פעם לא נגמר, אבל ההבדלים הם לא כאלה גדולים אם מסתכלים על זה כמו שצריך. טוב, נכן שנייה את הליקס שלנו, אינפי 2, תרגול השלמה 4, ו... השאלות, חלקן לפחות, הן אפילו קלות יותר. לא צריך למשל לחשב פה שארית, כן, אם אנחנו מסתכלים על התרגילים שלנו בדף 11, שאלו בצ'אט האם התרגילים במבחן יהיו בסגנון של מה שאנחנו רואים מולנו בדפי התרגילים. התשובה היא שאין לי מושג, כיוון שאני לא כותב את המבחן. ואתם שואלים אותי באלגברה 2, הייתי יכול לענות לכם, מכיוון ששם אני מרצה ומשתתף בכתיבת המבחן, פה באינפי. אני גם לא יודע אם מרצים, נראה לי רק המרצה האחרי כותב, אבל יכול להיות שגם אחרים עוזרים לו. לי בכל מקרה אין גישה יותר מדי למה יהיה עולה במבחן ואיזה מבנה. אני מאמין שהשאלות תהיינה דומות לדפי התרגול, פשוט כי אין לנו שום תרגילים אחרים שמהם אנחנו יכולים לתרגל. אז אינפי 2, תרגול השלמה 4, למה לא, על הבריאות, נשמור את זה, נשתף אתכם את המסך, ו-off we go. טוב, אז אנחנו רוצים לדבר על טורי טיילור. נעשה כותר, נזכיר בקצרה על מה מדובר, ואז נתחיל לפעול לתרגילים. הרעיון הוא מאוד דומה למה שראינו באינפי 1. כן, אז באינפי 1, ראינו את מה שנקרא פולינום טיילור, פולינום טיילור של פונקציה F סביב איזושהי נקודה A, והנוסחה היא פחות או יותר נראית ככה. Fx שלנו היא שווה בערך, רק מקרבים אותה, זה לא בדיוק, לפולינום טיילור שהוא פולינום חמוד מהצורה הבאה, איזשהו סכום, לא יודע מה, n רץ מ-1, n רץ מ-0, עד איזשהו k של f בחזקת n של a כף חלקי n עצרת כפול x פחות a בחזקת n, כאשר הסימון הזה של סוגריים עם n למעלה זה לגזור n פעמים, f3 זה f3 תגים וכיוצא בזה. פה אנחנו מסתכלים על טור, אני סכום אינסופי, במקרה כזה זה לא יהיה נכון לרשום ש-F שווה תמיד, כי יש פונקציות שלא הכי שוות לטור הטיילור שלהן, אבל מבחינתנו זה בהחלט מספיק, כל הפונקציות שבהן נתעסק באמת F תהיה שווה לטור טיילור שלה. ובעצם זאת הנוסחה, פשוט אנחנו צריכים לעשות את זה עד אינסוף ולא להסתכל על איזשהו קו גבול סופי עד 3, עד 20, או לא יודע מה היה שם באינפי 1. אנחנו מצמצמים את הדיון בטיילור הרבה פעמים לדיון בטורי מקלורן. מה זה טורי מקלורן? אם a שווה 0, הטור נקרא טור מקלורן, שוב זה לא טור אחר,
אלא זה אחד ספציפי, מתוך כל הטורי טיילור, יש אחד מיוחד, שנקרא מקלורן, גם טיילור וגם מקלורן, שניהם היו איזה פרטיקאים בריטים, לפני די הרבה זמן, במאה ה-17, הטור נקרא טור מקלורן, ואפשר לרשום אותו באופן הבא, פשוט במקום A, בואו נרשום 0. במקום A אני רושם 0, x פחות 0, בואו נרשום פשוט x, נכון? אז x פחות 0, יהיה לנו, נסיף כבר בדיוק, יפה, x בחזקת f. זה טיפה יותר נחמד מהמקרה הכללי של טור טיילור עם איזושהי נקודה A. עכשיו, על מה אנחנו יכולים להישאל? מה, אנחנו בפועל, אני צריך לפתח איזשהו טור טיילור ככה סביב הנקודה A, הרי יש פה אינסוף נגזרות, אין לי זמן לחשב אינסוף נגזרות. אז מה שאנחנו עושים בפועל, כן, בפועל, בדרך כלל, אני רוצה להבטיח כלום, אבל בדרך כלל לא נחשב טורי טיילור לפי ההגדרה, כלומר נתחיל לגזור ולהציב את הנקודה A בנגזרות, אלא נשתמש בכמה טורי טיילור ידועים, מוכרים ומפורסמים. אז השאלה היא כמה טורי טיילור, כמה טורי טיילור ידועים אנחנו מכירים, זו שאלה מעניינת, בדרך כלל מקובל להסתפק באיזה ארבעה, על סמך מה שאני רואה בדף, ואני לא רוצה להבטיח, אבל על סמך מה שאני רואה בדף, אני רואה פה שלושה שצריך להזכיר, אם יהיה עוד אחד שאני צריך להזכיר, אז נזכיר אותו בהרצאה, לפחות לפי המצגת שספיבה כשראיתי, הוא דיבר גם על טור של לניקס וכן הלאה, אנחנו נזכיר פה רק שלושה טורים, הטור הראשון של הפונקציה 1 חלקי 1 פחות x, זה טור הנדסי, וואלה מכירים אותו, זה הסכום של x בחזקת n, יעני כל המקדם פה זה 1. הטור השני זה הטור של e בחזקת x, גם אותו ראינו באינפי הקודם, זה הסכום... אלעד, זה כאילו טורים מתכנסים? הם כולם מתכנסים ל... לא, זה שווה, רשום למה זה שווה. הטור שלי בחזקת x זה x בחזקת n חלקי n עצרת, ואחרון חביב, הטור של סינוס, שוב אפשר גם קוסינוס, אפשר לן, אפשר טנגנס, אפשר להזכיר הרבה כאלה, לא נראה לי צריך יותר מזה, הטור של סינוס, זה כבר הטור קצת יותר מעצבן, כי זה רק ה-E זוגיים, והוא נראה ככה, זה הסכום, מינוס אחת בחזקת n, x בחזקת שני n ועוד אחד, חלקי שני n ועוד אחד עצרת. טור כזה מתחלף, פעם פלוס פעם מינוס, אבל חזקות הן רק אי זוגיות, כאילו x, x בשלישי, x בחמישי, וכן הלאה וכן הלאה. כמובן, אם אתם רוצים לרשום כמה איברים ראשונים, זה אפשרי, אבל אני לא חושב שזה קריטי. כאן הטור נראה משהו כזה, ועוד x בשלישית, ועוד x ברביעית, ועוד x בחמישית, וכן הלאה. פעם לא עוצר, כי זה אינסופי. פה, האיבר הראשון זה 1, האיבר השני זה x, אבל האיבר השלישי זה כבר x בריבוע חלקי 2, והאיבר הרביעי, בואו נרשום אותו גם, זה כבר x בשלישית חלקי 6, למה 3 עצרת זה 6, וכו וכו. פה זה בכלל מעצבן, יש לנו x פחות x בשלישית חלקי 3 עצרת, שוב זה 6, ועוד x בחמישית חלקי 5 עצרת, ומינוס, פלוס, מינוס, פלוס, וכן הלאה. זה לא נראה לי כל כך קריטי לרשום את האיברים, כאילו ספציפית 1, 2, 3, מספיק לזכור את הצורה של הטור. שימו לב איך זה מתקשר למה שדיברנו פעם קודמת ולחלק הראשון של דף תרגילים 11, אז נשים לב שטור טיילור הוא סוג של טור חזקות. איך נראה אמרנו טור חזקות? איזשהו AN כפול X פחות A, או קראנו לזה C פעם קודם, אני לא זוכר בדיוק, בחזקת N. במקרה של טיילור, אנחנו יודעים מי זה ה-AN הזה, מי זה המקדם של X פחות A בחזקת N, זה הדבר הזה. כלומר, אפשר לשאול שאלות, לא ככה אנחנו עושים את זה בדף, אבל בהחלט אפשרי, לשאול שאלות של, טוב, אז מה תחום ההתכנסות של הטור וכן הלאה, כמו ששאלנו על טורי חזקות בשבוע שעבר, פשוט לזכור שזה
הנגזרת חלקי הנצרת, זה בעצם המקדם ה-AM, פה רשום לי מפורשות, פה המקדם זה 1, פה זה 1 חלקי הנצרת, פה זה המינוס 1 הזה עם ה-2, זה כל הסיפור, וכן הלאה. יש בהמשך, אנחנו נראה איזושהי שאלה שכן חושבת על זה, כעל איזשהו טור חזקות, אבל עוד לפני כן, בואו ננסה לעשות איזשהו תרגיל עם כמה סעיפים, שבו אנחנו מוצאים טורי טיילור של פונקציות שהן לא שלוש הפונקציות הבסיסיות האלה, באמצעות הפונקציות הבסיסיות האלה. לפני שאני אעשה תרגיל, יש שאלות על מה שרשמנו פה בהקדמה? אוי, למה קפסתי למעלה? שאלות או משהו? ה-X מוגבל באיזשהו מספר בין משהו למשהו? פה אנחנו יודעים ש-X נמצא בין מינוס 1 ל-1, נכון? זה התחום שראינו כבר, שדיברנו על טור הנדסיות בהתחלה, בתחילת הדיון שלנו על טורים, מתי זה אפילו כבר 3 שבועות, לא? E בחזקת X והסינוס X זה עובד לכל X. אוקיי, אז תרגיל, בואו נלקט דברים מ-3, מ-4, נראה לי זהו, כן, 5 ו-6 ו-7 זה כבר דברים קצת אחרים. לפני כן, אולי באמת אם כבר שאלו שאלה טובה, אז בואו נזכיר בצד של כל טור איפה הוא מתכנס, או אולי למטה, יודעים מה? אז תחום ההתכנסות של הטור הראשון, שזה טור ההנדסי, באמת, כש-X נמצא בין מינוס 1 ל-1, תחום ההתכנסות של שני הטורים האחרים, זה של הסינוס וזה של ה-E, זה כל המספרים הממשיים. עכשיו, בלי הגבלה בכלל, כל מספר תציבו זה יעבוד. פה אי אפשר להציב 2. אבל בשני האחרים, ציבו 2, ציבו שבא לכם. זה באמת מתכנס זה לזה. אוקיי, אז תרגיל, אמרנו בוא נלקט מתרגיל 3 ו-4, בוא נעשה לפחות 2, לפחות 4, סליחה, כלומר 2 מכל אחד, אולי נספיק גם 5, נערך עם גלגל. אז תרגיל, ביצעו טורי מקלורן של הטורים הבאים. אז ביצעו טורי מקלורן לפונקציות הבאות ורשמו את תחום ההתכנסות, למרות שזה פשוט נובע מהתחום ההתכנסות שרשמנו פה. בואו נתחיל, נעשה משהו פשוט. א', וגם הסעיף הראשון, E בחזקת מינוס X. אז איך אני עושה את זה? אז דוגמה קלה, כי אני חושב דברים יותר מסובכים טכנית, אבל הרעיון בבסיסם הוא אותו רעיון. אני רוצה את הטור של E בחזקת מינוס X, ואני מכיר את הטור של E בחזקת X. איך אני אקבל את E במינוס X? אני אקח את הטור הזה, במקום X מה אני אציב? מינוס X. אז אם אנחנו רוצים את הטור של E בחזקת X, ניקח את הטור של E ב-X, ובמקום X, לא זה קופץ למעלה כל הזמן, ובמקום X נציב מינוס X. לדוגמה הראשונה זה קצת טיפשי. כן, למה יש שווה הטור של E במינוס X? קחו את הטור של E ב-X, פשוט תציבו בו מינוס. אז אם הטור של E ב-X זה, יודעים מה, בוא נוסיף לשלב כזה, זה הטור של E ב-X, סבבה, ועכשיו במקום X נציב E במינוס X. במקום X מינוס X בחזקת N, וכמובן שמינוס X בחזקת N אני יכול לפרק לשניים, אני יכול לפרק למינוס 1 בחזקת N כפול X בחזקת N, וזה הטור. משהו כפול X בחזקת N, זה הטור שאנחנו מחפשים, ככה הטור שלנו נראה. מה תחום ההתכנסות? אז שוב, אם תחום ההתכנסות של הטור של E זה כל R, אז גם פה זה כל R, כי השתמשתי בטור שאני יודע שהוא מתכנס בכל R. תחום ההתכנסות הוא כל R, כי זה טור של E.
פשוט E. במקום X עשיתי מינוס X. אז מה? עדיין הטור של E בחזקת, ולכן תחום ההתכנסות שלו הוא אותו תחום התכנסות. שאלות על הסעיף הזה, חברים? היה כמו משהו בצ'אט ראיתי. יש לי, אתם רואים, כי אם אני מסתוף מסך, לפעמים אני רואה את הצ'אט, לפעמים אני לא רואה את הצ'אט, אז אם אתם יכולים לשאול במיקרופון, זה בהחלט יעזור. אם זו שאלה, כן? אני לא יודע מה קרה שם, כי אני צריך לראות אותו. אני עושה עוד סעיף. שאלו עד איזה שעה השלמה? ברגיל, שעתיים אקדמיות, נגיד עד 10:40 כזה. אנחנו עושים את זה רצוף. ד' זה אותו דבר, אני מסתכל כאילו על הדף. יש שם הסינוס של פאי איקס. במקום איקס אני מציב פאי איקס. מה עוד יכול להיות מעניין? בשביל דוגמה כמו ג' נעשה כבר את ב'. בואו נעשה את ב' של 3, לפני שנעבור לסעיפים מתרגיל 4, זה מעניין. פונקציה 1 חלקי 1 ועוד x. פה זה גם מעניין מבחינת התחום, כי בניגוד, כמו שאמרנו, ל-e ולסינוס, שם, הלאה, בבאללה, כל x תכניסו יעבוד, זה טור קצת יותר בעייתי, ה-1 חלקי 1. טור הנדסי מתכנס רק בין 1 למינוס 1, אז תפה לי זה. אז שוב, אנחנו מקבלים פונקציה, אנחנו רוצים לא להתחיל לגזור ולהציב. אלעד, אפשר שאלה? ממש לא המטרה. כן. למה עוד פעם זה בין 1 למינוס 1? זה אמרנו בעוד כשהתחלנו לדבר על טורים לפני 3 שבועות. למה ממש מתמטית? אז זה יותר משפט של הרצאה, כן, להסביר למה זה נכון. הבעיה היא מתחלקת לשניים. החלק הקל זה לנסות להבין לאיזה טור, כן, הפונקציה שלנו דומה. האם להנדסי, E וסינוס. בוא נגיד שפה די ברור שהפונקציה זה E, פה די ברור שהפונקציה הנדסית, אבל זה הכי דומה מבין השלושה להנדסי, לזה שלמעלה, אני אעלה עוד קצת. לא יהיה E, כן, הפונקציה שלי לא דומה ל-E בשום צורה. השלב השני, זה יותר בעייתי, זה אוקיי, אז אם הבנתי לאיזה טור אני רוצה להגיע, באמצעות איזה טור אני רוצה להציג את הפונקציה שלי, בואו נציג את זה כך. אז פה זה נראה כמו הנדסי, אבל איך נראה טור הנדסי? כן, אני אפילו לרשום את זה, אפילו בשחור, לא בצבע אחר. אז הטור, הפונקציה, עושה את זה ככה, מבין הפונקציות שאנו מכירים את הטורים שלהן, זה רק 3 כרגע, זה היה לי מספיק, הפונקציה שהכי דומה לפונקציה שלנו בתרגיל, היא 1 חלקי 1 פחות x. השאלה היא, מה אני אציב ב-1 חלקי 1 פחות x במקום x כדי להגיע ל-1 חלקי 1 ועוד x? מינוס x, לא? הצבתי מינוס x במקום x, ואומרים יפה, אם אתה רוצה במקום מינוס x שיהיה רשום לך פלוס x, במקום x תציב מינוס x. אז אם כן, למה שווה 1 ועוד x? תחשבו על זה שוב, בלי אותיות בכלל. אתם מכירים את הצורה של 1 חלקי 1 פחות משהו. ויש לכם 1 חלקי 1 ועוד משהו. איך אני אהפוך ועוד לפחות? אני ארשום מינוס פעמיים. 1 פחות פחות x. ועכשיו הרובוט שלנו יודע לזהות שמדובר בפונקציה שהוא מכיר. 1 חלקי 1 פחות. לפונקציה של 1 חלקי 1 פחות, הוא יודע לרשום טור. בואו נעשה את זה כמו שרשמנו למעלה עם החץ השמן, אבל אפשר לרשום את זה ישר, אני בכוונה מעריך פה, כי לדוגמאות הראשונות שאנחנו עושים. יכולים לעשות כאן, בואו נעשה חץ שמן. אם מינוס x נותן לי את זה, אז מינוס מינוס x, כלומר, כמו שאמרו יפה, להחליף את x במינוס x, נותן לי אותו דבר פשוט עם מינוס x במקום x. ושוב פעם, אנחנו אוהבים לסיים בטורים שיש לנו x בחזקת n, כל השאר נשים אותו בצד שיהיה המקדם, אז בואו נוציא את המינוס 1 לפי חוקי חזקות, ונרשום מינוס 1 בחזקת n, כפול x בחזקת n.
עכשיו, התחום, כמו שאמרנו, פה תחום ההתכנסות קצת מעניין, כן, אז תחום ההתכנסות של הטור ההנדסי שלנו, הוא הדבר הזה שהצבנו, צריך להיות בין 1 לזה מינוס 1. הפעם זה לא x, אלא מינוס x. כן, יש לנו שוב 1 חלקי 1 פחות משהו, כדי שהטור יתכנס, המשהו צריך להיות בין 1 למינוס 1. פה המשהו זה מינוס x, אבל אם מינוס x נמצא בין מינוס 1 ל-1, אז גם x נמצא בין מינוס 1 ל-1. כן, ואין פה איזשהו הבדל בשורה התחתונה בין הטור שלנו לטור ההנדסי האורגינל מבחינת תחום ההתכנסות. אתה יכול לחזור על ההסבר של התחום ההתכנסות? כי לא הבנתי. מה תחום ההתכנסות של הטור ההנדסי? 1 מינוס 1. בין 1 לבין מינוס 1. עכשיו, מה זה בעצם הטור ההנדסי? שוב, בלי אותיות בכלל, רק מילים בראש. 1 חלקי 1 פחות משהו. כדי שהטור יתכנס, אני צריך שהמשהו יהיה בין 1 למינוס 1. הטור שלנו, 1 חלקי 1 פחות משהו, מה זה המשהו? משהו זה מינוס x. 1 חלקי 1 פחות משהו. אני צריך שהמשהו הזה יהיה בין מינוס 1 ל-1, אז המשהו הזה, מינוס x, נמצא בין 1 למינוס 1. ואז אם אתה מכפיל פשוט במינוס 1, אז כאילו כל המשוואה... כן, זה כבר לפתור את האי-שוויון. אותו דבר. כן, באמת לכפול במינוס 1 זה מספיק, אבל אם זה האי-שוויון קצת יותר מסובך, אז זה היה צריך לפתור אותו באופן קצת יותר מסובך, כמו שלפני איזה שבועיים או שלושה, ש... לא יודע, היה לנו סינוס x בחזקת n, ואז אוקיי, מתי סינוס בין 1 למינוס 1, משהו כזה. לפעמים צריך לפתור אותו קצת, כן? זה לא מיידי, פה זה באמת שלב אחד, מקבלים ישר איפה x נמצא. יש שאלות נוספות על הסעיף הזה, חברים? כן, אלעד, אז הנקודה C, הסביב שלה, זה לא כזה מעניין אותנו, נכון? לא, פה הנקודה C אוטומטית זה כל הזמן אפס. גם שהיה לנו... גם בשבוע שעבר שעשינו, נגיד לצורך הדוגמה, הצבנו את E. בשבוע שעבר, זה לא בכך היה אפס, נכון? לא, לא היה בכך, אבל לא התייחסנו אליה בכלל, כאילו. לא, מה זאת אומרת? היא קובעת לי את התחום. אם הנקודה C זה אפס, והרדיוס הוא אחד, אז אני הולך אחד שמאלה, אחד ימינה מאפס, נמצא במינוס אחת לאחת. אם הנקודה C הייתה שלוש, והייתי הולך אחד ימינה, אחד שמאלה, התחום היה בכלל 2-4. הנקודה C היא המרכז של תחום ההתכנסות, היא קובעת לי איפה נמצא התחום. אוקיי, הבנתי, תודה. אנחנו שוב רוצים פה בשאלה הזאת, תורי מקלורן ומקלורן הם תמיד סביב אפס. שאלות נוספות, חברים? אוקיי, אז עכשיו בואו נעשה את ג' משאלה 4, לא, בואו נעשה את זה קודם. כל אחד יש איזושהי נקודה קטנה שצריך לגעת בה, אני חושב. x בריבוע, סינוס, x בשלישית. כמובן שנשתמש בטור של סינוס, נכון? כי זה הטור היחיד שיש מה הגיוני פה, מה קשר E, מה קשר 1 חלקי משהו. אז נשתמש בטור של סינוס. אבל שימו לב שאני גם צריך לכפול אותו ב-x בריבוע, לא לשכוח. אין לי בעיה לכפול ב-x בריבוע, צריך כל טיפה יעלה את החזקה של x, לכפול כחזקות, אבל מה שצריך לעשות? אז הטור של סינוס, זה הטור הזה, כמו נראה את שנראה. עכשיו נציב בו מה שצריך להציב בו. long right arrow. x בריבוע כפול סינוס x בשלישית. מה אני עושה? קודם כל מכפיל ב-x בריבוע, ואת הטור של סינוס אני לוקח, אבל במקום x מה אני מציב? אני מציב x בשלישית. שוב, כמו שתי הדוגמאות הקודמות, שבהם במקום x הצבנו מינוס x, פה במקום x אני מציב x בשלישית, חוץ מזה אני מכפיל ב-x בריבוע, כי זה מה שעשו בפונקציה. עכשיו מה? בואו נראה תשורה. אז אני יכול לפתוח את הסוגריים פה לפי חוקי חזקות, כשפותחים סוגריים, אז אנחנו כמובן מכפילים את המעריכים, בואו נרשום פה x בחזקת 6n ועוד 3, נכון? 2n ועוד 1 כפול 3, ובואו נעשה עוד שלב ובזה נסיים. אם אני מכפיל ב-x בריבוע,
אז x בריבוע כפול x בחזקת 6n ועוד 3 כפל של הבסיסים מחבר את המעריכים, יש לי פה 6n ועוד 5, כמובן בלי x בריבוע כי כבר כפלתי פה, אני פותר ממנו. למה אתה כאילו מכניס אותו פנימה? למה לא? הייתי אפילו מוציא החוצה, לא? בדרך כלל אנחנו מנסים להוציא כל מה שלא תלוי בין. לא, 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 מה פתאום? איך נראה טור טיילור? משהו כפול חזקה של x. אין לי שום דבר בחוץ פה, נכון? אני צריך לקבל משהו כפול חזקה של x. כל דבר אחר, להכניס פנימה או לסדר ככה שהטור שלנו בשורה התחתונה יראה כמו משהו כפול חזקה של x. שאלות על הסעיף הזה? מעבר למה ששאלו עכשיו? כן, מה עשתה עם ה-x בריבוע? לא הבנתי. חוקי חזקות. x בריבוע כפול x בחזקת 6n ועוד 3. סך הכל, x בחזקת 6n ועוד 5. לא ראיתי בעוד 5, סבבה. עכשיו צריך להכניס את הפנימה, שוב. בסדר, את הטור, אנחנו אומרים לסיים עם סיגמה, משהו ביטוי של n, ו-x בחזקת משהו. אוקיי, עכשיו שימו לב, צריך להיות מעניין. כאילו מעניין הכוונה היא שצריך לעבוד יותר ברמה הטכנית כדי להגיע אל הטור שלנו. אז יש פה את 1 חלקי, נעשה יותר מ-4 סיכים. לא יודע אם 6 או 7, אבל נראה. 1 חלקי x פחות 5. זה הדוגמה. פה לא אמרנו מה תחום ההתכנסות, שוב, כמו סינוס זה כל R. זה תחום ההתכנסות הוא כל R כמו הטור של סינוס. טוב, עכשיו אנחנו שוב מנסים להבין רגע לאיזה טור זה בכלל דומה. אז יש לנו שוב שלוש אופציות. 1 חלקי 1 פחות, E וסינוס. אז זה הכי דומה לזה, נכון? יש פה בכל זאת מכנה וזה, אבל זה לא ממש דומה לו. צריכים קצת יותר לעבוד כדי להגיע אל הטור הזה. בסדר, אז מבין המוכרים, הפמיליארז, אנחנו יודעים, טור הכי דומה, או הפונקציה הכי דומה לפונקציה 1 חלקי 1 פחות x. ואני שצריך לסדר פה קצת יותר, כן? בדוגמה השנייה, במקום מינוס היה לי פלוס. אז בסדר, סידרתי קצת. פה זה לא רק ש-x נמצא בפלוס, אלא גם שיש לי 5 ולא 1. אז אנחנו צריכים לסדר את הפונקציה שלנו כדי שתראה כך. תראה כך, הכוונה היא, שוב, תגידו בראש, 1 חלקי 1 פחות משהו. אז אפשר לעשות זה בכמה אופנים ברמה האלגברית, כל אחד שיעשה מה שהוא מעדיף. קודם כל אני אוציא מינוס החוצה, כדי שיהיה לי משהו פחות x, ולא x פחות משהו. שוב, אני רוצה לכוון לצורה הזאת. 1 חלקי 1 פחות משהו. אז קודם כל שה-x תהיה במינוס. עכשיו אני לא רוצה 5, אני רוצה 1. אז בואו נעשה שלב, שוב, אפשר לעשות את זה אחרת, אפשר לדלג על חלק מהשלבים, אנחנו עושים בעריכות בכל זאת, כדי שנבין צעד צעד, אתם פותרים תרגיל, אפשר לרוץ מעט יותר מהר, בואו נוציא 5 גורם משותף, ונשאר ככה, שוב, זה ראש בקיר, כי אני רוצה 1 חלקי 1 פחות, ימות העולם, אני אשיג 1 חלקי 1 פחות. אז אני יכול להוציא את החמש הזה החוצה, שזה חמישית, ולקבל את הדבר הזה. היי, זה כבר טור, זה כבר טור הנדסי, זה 1 חלקי 1 פחות, ולכן אנחנו באמת יכולים להשתמש במה שהסקנו פה. הטור הנדסי שוב 1 חלקי 1 פחות x הקלאסי, זה סכום n רץ מ-0 עד אינסוף של x בחזקת. אני רוצה לראות שהם כולם יכולו לראות. עכשיו
אם אני רוצה את הטור שלנו, אז קודם כל מינוס חמישית, בסדר, מספר קבוע, אחרי זה תחוב אותו פנימה, לא נורא. 1 חלקי 1 פחות, אבל לא x. 1 חלקי 1 פחות, x חלקי 5. ולכן יהיה לנו פה, רגע, שנייה שעות הפונקציה, כן. אני צריך להתיק את זה, אבל בסדר. שוב, יהיה לנו מינוס חמישית, 1 חלקי 1 פחות, אבל אמרתי לא x, אלא x חלקי 5, ולכן מה יהיה לי בטור? במקום x יהיה לי x חלקי 5. עכשיו אפשר טיפה לסדר את זה, כן? בואו אולי קודם כל נעיר לעצמנו, תראה מאיפה באת. 1 חלקי x פחות 5, זה בעצם שווה לדבר הזה. עכשיו את הטור הזה אתה יכול טיפה לסדר אם אתה רוצה. אז בואו נסדר אותו קצת, אפשר לרשום פה. מינוס חמישית כפול הטור n רץ מ-0 עד אינסוף של x בחזקת n חלקי 5 בחזקת n. ואני יכול לדחוף את המינוס חמישית פנימה, להשתמש בחוקי חזקות גם. ולקבל את הטור הבא, סכום n רץ מ-1 עד אינסוף, מינוס x בחזקת n, חלקי 5 בחזקת n ועוד 1. נכון, כי יש לי 5 במכנה, כפול 5 בחזקת n. בסך הכל, 5 בחזקת n ועוד 1, אפשר לדעתי גם לרשום את זה מעט שונה, נגיד את ה-x בחזקת n להוריד הצידה ולרשום משהו כזה, זה כבר פחות קריטי. וזה הטור של הפונקציה שלנו, זה הטור של 1 חלקי x פחות 5. שאלות על הסעיף הזה, חברים? אז שוב, אנחנו צריכים לזהות הטור המוכר שלנו, ואז לחשוב איך אנחנו מגיעים אליו. שוב, אני רוצה 1 חלקי 1 פחות, אז קודם כל שיהיה לי 1, קודם כל שיהיה פחות, ואז אנחנו יכולים להציב בטור הידוע. שימו לב לגבי תחום ההתכנסות. כן, תחום ההתכנסות הוא המשהו שלנו, כמו שאמרנו בדוגמה ב', בין 1 לבין מינוס 1. הבעיה היא שהמשהו שלנו, הבעיה, מה שקורה זה שהמשהו שלנו זה לא x, אלא x חלקי 5. ולכן תחום ההתכנסות הוא x חלקי 5 נמצא בין 1 לבין מינוס 1, שזה אומר ש-x נמצא בין 5 לבין מינוס 5. יש שאלות על הסעיף הזה, אחרי שרשמנו גם את תחום ההתכנסות? אז תראו, זה מתחיל להיות מעניין יותר ויותר. תסתכלו על הדוגמה הבאה. אני לוקח את סעיף ה' מתרגיל 4. מה הפונקציה שעכשיו נעשה לטיילור? 1 חלקי x פחות 5 בריבוע. מה נעשה פה? אז קודם כל, מה לא נעשה? אי אפשר להעלות טור בריבוע. בסדר, או באופן כללי, להכפיל טור בטור אחר. להעלות בריבוע זה להכפיל טור בעצמו. בכללי, להכפיל טורים זה בזה. אין דבר כזה, זה סכום אינסופי כפול סכום אינסופי. יש דבר כזה, אנחנו לא לומדים אותו בקורס, זה לא מה שאנחנו אומרים לעשות פה. זה משהו קצת יותר מורכב, סתם לחבר אותה או משהו, כי זה קצת טריקי. בכל מקרה, שנייה נחנק, בכל מקרה, אי אפשר לעלות טור בריבוע, ולכן משהו כמו, בוא ניקח את האגף הזה ונעלה אותו בריבוע, זו תשובה לא טובה. כן, אם זה שווה לזה, משהו כמו, נעשה את זה ככה. אם זה הטור, אז הטור של x בריבוע זה להעלות את זה בריבוע או משהו כזה, זה מאוד לא נכון. נשים פה בריבוע. גם
לא יודע, פה אני מעלה בריבוע, או כל קונסטלציה אחרת שבה אתם חושבים לעלות בריבוע, זה בוודאי לא התשובה. לא התשובה מתאימה. אז מה כן צריך לעשות? אין ספק שהטור שכבר פיתחנו בסעיף ד', כאילו הפונקציה בסעיף ד', יותר דומה לפונקציה הזאת, מאשר הפונקציה ההתחלתית של 1 חלקי 1 פחות x. נרצה להשתמש. נפתח סוגריים. מה זה? נפתח סוגריים. ואז מה? ואז אני אציא את המספר כמכנה משותף, ואז ישאר לי, כאילו, סתם, או להציב t, צריך הדוגמה. איזה t? לא יודע, להציב משתנה, לעשות הצבה, שיהיה לי משהו יותר קל להגיע לאחד, אחד פחות, אחד מינוס. אז זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו. הפונקציה של, של סעיף ד' יותר דומה לפונקציה הזאת מאשר הפונקציה הבסיסית של 1 חלקי 1 פחות. ולכן כדאי לנסות, וזה כמו שנעשה, להשתמש בפונקציה של סעיף ד' כדי להגיע אל הפונקציה של סעיף ה'. אבל לא סתם לעלות בריבוע, כי לעלות בריבוע זו פעולה שאנחנו לא יודעים לעשות על טור. השאלה היא איזו פעולה אחרת, לא העלה בריבוע, אפשר לעשות כדי להגיע מהפונקציה הזאת של סעיף ד' לפונקציה שלנו בסעיף ה'. זאת השאלה. אז מה התשובה? התשובה היא, זה אולי קצת לא חושבים בכיוון הזה, זה לגזור אותה. בסדר? אז הפונקציה מסעיף קודם אין דומה לפונקציה שלנו, ונרצה להשתמש בטור שלה כדי למצוא את הטור של הפונקציה שלנו. אז אלו פעולות אפשר לבצע על הפונקציה מסעיף קודם כדי להגיע לפונקציה שלנו בסעיף הזה. אז אפשר לעלות בריבוע, אבל כמו שראינו, העלאה בריבוע היא כאילו הפעולה הטבעית ביותר, אבל זו לא פעולה שמתאימה לטורים. אנחנו צריכים לחשוב על פעולה אחרת שאפשר לבצע על 1 חלקי x פחות 5, ובאמצעות הפעולה הזאת להגיע ל-1 חלקי x פחות 5 בריבוע. אז מה הפעולה? אמרתי, הפעולה היא נגזרת. בסדר? אז הפעולה המתאימה היא נגזרת. אני באדם מבוגר, אבל עדיין כשאני רוצה לגזור, כאילו, אני עושה את זה בראש מהר, אבל מה שעושה בראש מהר אני רושם עכשיו, כשאני רוצה לגזור 1 חלקי x פחות 5, אני רושם את זה בתור x פחות 5 במינוס 1, ואז המינוס 1 קופץ החוצה, וזה נהיה x פחות 5 במינוס 2. רגע, אלעד, אתה גוזר את הפונקציה שעכשיו יש לנו את הפונקציה של הטור מהסעיף הקודם. לפונקציה מהסעיף הקודם. אני רוצה להגיע מטור שאני מכיר, מפונקציה שאני מכיר כבר את הטור שלה, אל הפונקציה שלנו. את הפונקציה שלנו, אני לא יודע מה הטור שלה, להפך, אני רוצה למצוא אותו. אני רוצה להשתמש בטור ידוע כדי למצוא את הטור של הפונקציה שלי. לכן, מפונקציה שאני כבר מכיר את הטור שלה, להגיע, על ידי פעולות כאלה ואחרות, אל הפונקציה שלי. אז את 1 חלקי x פחות 5 שאני מכיר את הטור שלה, זה הסעיף קודם, עשינו אותו יפה. 1 חלקי x פחות 5 בריבוע אני עוד לא מכיר, רוצה למצוא. אז אני רוצה להגיע מ-1 חלקי x פחות 5 שאני מכיר, ל-1 חלקי x פחות 5 בריבוע שאני עוד לא מכיר. מה הבעיה? שהפעולה הבסיסית, שוב, של העלאה בריבוע לא רלוונטית. אי אפשר לעלות טור בריבוע. לעומת זאת, נגזרת, אם אני שנייה מסדר פה את שלב הסופי, פה דווקא כן יודעים לגזור. באופן די פשוט. איך פשוט? אז אם כן, אנחנו יודעים יודעים, עשינו בסעיף קודם, כן? שהטור של 1 חלקי x פחות 5 זה הדבר הזה. לא משנה בדיוק באיזה צורה אני רוצה לרשום אותו. ולכן, מה יקרה כשנגזור את שני האגפים? את אגף שמאל כשגוזרים, וואלה, רשמנו שורה אחת מעל,
בעריכות עד הסוף. מקבלים את הפונקציה הזאת. מה יקרה כשנגזור את אגף ימין? בואו נעשה את זה צעד צעד. לא נמהר ולא נתמהר. שוב, פונקציות של X, כן? עם כל הכבוד לסיגמה, עוד מאוד יפה ביווני, וה-1 חלקי 5 בחזקת N, אלה מספרים קבועים ביחס ל-X, שאנחנו גוזרים. אז עם כל הכבוד אני יכול לעשות פה עוד שלב, אני חושב שכדאי לעשות אותו, למרות שאפשר לעשות ישר כמו שכבר אמרתי מקודם, חלק מהשלבים פה בהחלט אפשר לדלג שפותרים תכלס תרגיל, אנחנו עושים פה בעריכות שנבין. תכלס, מי אני גוזר בטור? כל העליהום וכל האותיות, גם ביוונית וגם באנגלית, בשורה התחתונה, X בחזקת N. זה הפונקציה, זה מה שאני גוזר. איך גוזרים X בחזקת N? X בחזקת N פחות 1 כפול N. יש לנו פה את הטור הזה. מינוס 1 חלקי 5 בחזקת N ועוד 1. כפול n, לא צריך פה סוגריים, כפול x בחזקת n פחות 1. עכשיו שימו לב שאנחנו רצינו את הפונקציה בלי מינוס, כן, ויש לנו פה מינוס, אז בואו כדי לקבל את אותה פונקציה בדיוק כמו ששאלו, כמו שביקשו מאיתנו, בואו נכפיל במינוס 1 את שני האגפים, ואז יהיה לנו את 1 חלקי x פחות 5 בריבוע שווה ל... טוב, מינוס 1, אני מכפיל פה כפול מינוס 1, אז מינוס 1 נעלם, ואני יכול לרשום מין משהו כזה. הסכום n רץ מ-0 עד אינסוף של n חלקי 5 בחזקת n ועוד 1 כפול x בחזקת n פחות 1. שאלות על מה שעשינו פה, חברים. יש פעמים שאני צריך לעשות אינטגרל, נגיד? יכול להיות הפוך. כן, יכול להיות. אני לא אעשה דוגמה, אני שוב רוצה לך איכשהו להתפקד בדוגמאות שפה, אבל בהחלט אפשרי. נניח שהייתי שואל על הפונקציה הבאה. לאן של x ועוד 1. אנחנו יודעים שזה אינטגרל של 1 חלקי x ועוד 1, שזו פונקציה שכבר חישבנו לטור, סעיף ב'. אז אם אני רוצה את הטור של לאן של x ועוד 1, אני אקח את הטור הזה, כלומר את הטור של הפונקציה הזאת, ועשה לו אינטגרל. איך עושים אינטגרל? שוב, בפועל מה שעושים זה רק את x בחזקת n. אז אינטגרל של x בחזקת n אנחנו מכירים, x בחזקת n ועוד 1, חלקי n ועוד 1. בהחלט יכול להיות, אני אקבל פונקציה, ושוב, אני לא רוצה אף פעם לחשב לפי ההגדרה של לגזור ולהציב דברים. אני רוצה, באמת אם זה תורה מקלורן, להשתמש בשלושת הידועים שלנו, שלושת המוסקטרים, הנדסי, אי וסינוס. שוב, אפשר להציג גם קוסינוס, אפשר להציג גם ארקטנגנס, אפשר להציג הרבה. אחרי התרגילים שאנחנו רואים מולנו בדף, אלה השלושה שמספיקים. ואני לוקח, מקבל פונקציה, שואל את עצמי, אוקיי, הפונקציה שלי למה היא הכי דומה? אז אני מסתכל על לאן, ואני אומר, מאיזה מבין שלושת הפונקציות שרשומות לי פה מול העיניים, אני אוכל בכלל לקבל לאן. לא משנה איזה פעולה אני אעשה על סינוס, אני לא אקבל לאן. כנ"ל גם E, מה, אני אגזור E, אכפיל E ב-2, אעשה אינטגרל ל-E, אני לא אגיע ללאן, אבל הדבר הזה, אם אני אגזור אותו, לא יקרה כלום, אני אציב מקום X מינוס X, יקרה משהו אחר, אבל אם אני אעשה לו אינטגרל, וואלה, אני אקבל לאן. אז בהחלט יכול להיות שאנחנו נקבל לאן, או משהו אחר, כן, צריך להגיד, רגע, זה אינטגרל של פונקציה שאני מכיר. כמו שבסעיף הזה, קיבלנו נגזרת של פונקציה שאנחנו מכירים. לגיטימי לעשות נגזרת, בהחלט גם לגיטימי לעשות אינטגרל. זה בוודאי משהו שאפשר לשאול. אני רק רציתי להעיר, זה פחות דחוף. עושה את זה בכוכבית. עושה את זה הערה. אפשר לבצע, כן, אפשר לראות. אם רוצים, שהחזקה המעריך, לא נכון, המעריך של X יהיה
n ולא n פחות 1, אז אפשר לעשות מה שנקרא שינוי אינדקסים, בעצם לכתוב את הטור מפורשות ואז לרשום אותו מחדש. אז אפשר לרשום את דברי הטור מפורשות ואז לרשום אותו מחדש. במקרה שלנו, פירוש הדבר, שאני יכול לוקח את הטור שלנו, זה מה שקיבלנו, ואומר את הדבר הבא. רגע, בואו שנייה נעצור. ננשום רגע. ונרשום את כל האיברים של הטור מפורשות. אז שאני מציב n שווה 0, אני מקבל 0. יש פה 0. כשאני מציב n שווה 1, אני מקבל 1 חלקי 5 בחזקת, לא, כשמציב n שווה 1, כן, 1 חלקי 5 בחזקת 1 ועוד 1, כפול x בחזקת 0. וכשאני מציב n שווה 2, אני מקבל 2 חלקי 5 בחזקת 2 ועוד 1, x בחזקת, רצה לי למטה, x בחזקת 1. ובואו נעשה עוד אחד, שאני מציב את האיבר השלישי, אני מקבל 3 חלקי 5 בחזקת 3 ועוד 1, x בחזקת 2. עכשיו מה שאני עושה, אני אומר בואו שנייה נשום את הטור הזה באופן מעט שונה. מה יהיה האופן מעט השונה שבו אנחנו רושמים את הטור? אז אני אתחיל מ-0, ואני רוצה שוב שיהיה לי x בחזקת n. אם אני רוצה פה x בחזקת n, שהתחלתי מ-0, אז פה יש לי n ועוד 1, כי 1 הרי זה 0 ועוד 1. פה יש לי n ועוד 2, כי 1 ועוד 1 זה בכלל n ועוד 2. ואז אני יכול לרשום את הטור מעט אחרת באופן הבא. n ועוד 1 חלקי 5 בחזקת n ועוד 2. זה לא כזה חשוב, זה אפילו מאוד לא חשוב, אבל אם בכל זאת רוצים לסיים עם משהו x בחזקת n, ולא x בחזקת n פחות משהו, כי לרגע אנחנו אומרים, רגע, מה יש פה חזקה שלילית? תציב פה 0, קבל 1 חלקי x. לא באמת. אם מציבים n שווה 0, אז הוא מאפס את הכל. אבל עדיין, אם לא רוצים אפילו ויזואלית, שיהיה לנו מינוס במעריך של x, אז אפשר פשוט לפרוס את הטור לכמה איברים ראשונים, שלהבין איך הוא מתנהג, ואז לרשום אותו אחרת. פשוט להחליט שה-n זה לא, כמו בדוגמה הספציפית הזאת, המונה, אלא המעריך של x. ואז אם המונה גדול באחד מהמעריך, כי n גדול באחד מ-n פחות אחד, גם פה המונה יהיה גדול באחד מהמעריך. אם המעריך זה n, אז המונה זה n ועוד אחד. ואם פה ה-n ועוד אחד, החזקה של החמש, גדולה בזה, גדולה בשתיים מהמעריך הזה, אז גם פה תהיה גדולה ממנו. במקום לחשוב על המעריך כעל n פחות אחד, אני חושב עליו כעל n. אז הכל גדל באחד בהתאם, ואפשר לראות את זה אם פותחים את הטור לכמה איברים ראשונים. אבל שוב, זה לא חשוב במיוחד הדבר הזה, משהו אבל שכן אפשר להזכיר. אבל הילד, אם עושים את זה, לא אמורים גם לשנות את ההתחלה של הטור, במקום n שווה ל-0, אולי ל-n שווה ל-, לא יודע, ל-1 או מינוס 1? לא, בכוונה לקחתי אותו ככה שיתחיל ב-0, נכון? הרי אני רוצה את האיבר הראשון, מתחיל ב-x בחזקת 0. לכן אני רוצה שה-n יתחיל מ-0. בעיקרון, אם אתה מציב n שווה 0, זה יוצא x במינוס 1. אם אני, לא, זה בדיוק מה שאמרתי. אם אתה מציב n שווה 0, אתה מקבל 0. אבל החזקה של x אמורה להיות n מינוס 1, אז אם זה 0, אז זה 0 מינוס 1, זה אמור להיות מינוס 1. סבבה, אבל 0 כפול, לא משנה מה רשום פה, x בחזקת חזי. 0 כפול, אתה נותן לי 0, נכון? זה האיבר הראשון של הטור, 0. כן, כן. אבל 0, כשאני עושה 0 ועוד משהו, אני כמובן לא צריך לרשום אותו. אז אני מוותר עליו, ותכלס רושם רק את זה. אוקיי. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. אוקיי. אז בואו נעשה עוד שני סעיפים. הסעיף אחד גם יעזור לנו לאיזשהו משהו מתרגיל 6. אז תראו, בואו נעשה את הסעיף. זה לא עולה לי, אני מסכים על ה-PDF עכשיו. לא זאת.
רגע, רגע, משהו פה התבלגן. בואו נעשה את סעיף, חודש. סעיף ד' מתרגיל 4, אתם רוצים אחרת? רגע, אצלנו כבר סעיף ו'. שאלה שלנו. אז ו', שוב, טור מקלורן. בעצם לנסות להשתמש בטור ידוע, הפעם הפונקציה היא 1 חלקי, x בריבוע פחות 4x, פחות 5. זה כבר לא סתם x או משהו כזה, זה x בריבוע פחות 4x, גם אני אחלק ב-5 והפוך את הסדר, זה לא יהיה 2, כמו שאני רוצה, משהו בחזקת n, זה יהיה שני משהוים, x בריבוע פחות 4x או משהו כזה. אז מה אפשר לעשות? ואני רואה באופן כללי כזה שבר, אז שוב, הפונקציה שהכי דומה לטור הזה, לפונקציה הזו מבין שלוש המוכרות שלנו, זה ה-1 חלקי 1 פחות. הבעיה היא שהיא לא דומה לו כל כך. היא יותר טובה מהאחרות, זה לא קשור בשום צורה ל-E או לסינוס, אבל עדיין זה גם לא הכי דומה לפונקציה שלנו של ה-1 חלקי 1 פחות. אז שוב, מה אנחנו עושים במקרה הזה? כשהמעלה היא, יש איזשהו פולינום למטה, פולינום קצת יותר מורכב ממה שאנחנו בדרך כלל, עשינו שני סעיפים, נתקלנו בו, לא, בעצם עשינו שלושה, x ועוד 1, x פחות 5 ו-x פחות ריבוע, שלושה, אנחנו משתמשים בטריק שלמדנו באינפי 1, שנקרא פירוק לשברים חלקיים. מה? בואו נזכיר שנייה. אז אנחנו יכולים לרשום את הטור שלנו באופן הבא. למטה אז יש טרינום, אם אין טרינום, תקנו אותי ומשהו פה לא מסתדר, אבל יש פה x ועוד x פחות 5, x ועוד 1. מכירים את זה? ואנחנו יודעים, כן, ואם נפרק את הביטוי לשברים חלקיים, כלומר, ניקח את הדחמוד הזה ונרשום אותו בתור a חלקי x פחות 5 ועוד b חלקי x ועוד 1, נוכל להשתמש בטורים שמצאנו בסעיפים ב' וד', ושבשבילם, כן, בשבילם השתמשנו בטור ההנדסי, כלומר, מה שרוצה, למה אני מעיר את ההערה הזאת, אם במיוחד אני מקבל את הטור הזה, ואני לא יכול להגיד, הטור הזה הוא טור מוכר, כי הוא לא מוכר, קיבלנו אותו מטור מוכר של ההנדסי, פשוט אני עושה שני שלבים, אני אפרק אותו לשתי חתיכות, וכל חתיכה אני אמצא את הטור שלה כמו שעשינו בסעיפים ב' וד'. אז מזכיר לי שלא רשמנו את התחום התכנסות, כמו אני שוכח את זה, אז בסעיף הקודם אני שנייה חוזר, חישבנו אותו מתוך הטור ההנדסי, יש לו אותו תחום התכנסות כמו הטור ההנדסי. כן, אז הגענו אליו, כן, אל הטור הזה, מהטור של 1 חלקי x פחות 5, ויש לו את אותו תחום התכנסות. הסעיף ד' היה בין 5 למינוס 5, אז גם פה. צריך להעיר את זה כל סעיף, זה מה שביקשו. שאני ביקשתי, ביקשתי איזו שאלה, ואני כל פעם שוכח את זה. אז איך מפרקים לשברים חלקיים? מי זוכר? אני אגיד לי מי ידע, מה שנקרא. אפשר לעשות את זה בכמה דרכים, פשוט להכפיל במכנה ואז להשוות לאפס. אז אם כן, בואו נכפיל במכנה ונקבל שאחת צריך להיות a כפול x ועוד 1, או סמך ועוד 1, אלא x ועוד 1, ועוד b כפול x פחות 5, אז אם מציבים x מינוס שווה מינוס 1, אנחנו
מקבלים פה שאחד צריך להיות מינוס 6b, נכון? תראו שאני לא פספס. ולכן b זה מינוס שישית, או לבריאות. אם מציבים x שווה 5, אז מקבלים שאחד צריך להיות 6 כפול a, נכון? 5 ועוד 1 זה 6, שאני לא פספס פה משהו, ולכן a צריך להיות שישית. מכאן אנחנו יכולים לקחת את החמודי הזה, הטור שאנחנו רוצים, שאנחנו רוצים לחשב לו, הפונקציה, סליחה, שאנחנו רוצים לחשב לה את הטור, הוא גם נראה קצת שנראה את זה, וכמו שהבנו אפשר לפרק את הפונקציה הזאת ל... a חלקי x פחות 5 ועוד b חלקי x ועוד 1, כלומר שישית, נעשה את זה הפוך, למעלה עוד שבר, שישית חלקי x פחות 5 ועוד מינוס שישית חלקי x ועוד 1, אני יכול להוציא שישית החוצה, נכון? ויהיה לי פה 1 חלקי x פחות 5 פחות 1 חלקי x ועוד 1, ועכשיו אני גם יכול להציב את הטורים הידועים, נציב את הטורים של שני המחוברים שמצאנו, כל הכבוד לנו, בסעיפים הקודמים, אז יהיה לנו פה תרד למטה, יהיה לנו פה שישית כפול, טור זה פחות הטור הזה, וואלה, אני כבר עשינו את ההערה, אז בואו נשתמש מה שעשינו, חרם ככה עבדנו קשה. לא, זה לא הטור הזה, לא. זה טור שזה יגדל, לא שזה יגדל. זה, נגיד, טעות שכדאי להימנע ממנה, לדעת נכון, פשוט להפתיק לא נכון. אז זה הטור של סעיף ד', זה הטור של 1 חלקי x פחות 5, פחות... זה הטור של סעיף ב', איפה הוא? הנה הוא. פחות הטור שלנו, ואפשר להוציא אם רוצים איזשהו גורם משותף, נכון? לשים פה סיגמה 1. להוציא x בחזקת n גורם משותף, מה קורה בתוך המקדם הזה? אז יש לנו מינוס 1 חלקי 5 בחזקת n ועוד 1 פחות מינוס 1 בחזקת n, כל זה חלקי 6, נקרא לי פשוט שישית שם בחוץ, אחרי שהוצאתי את הסכום לאחד מהם ו-x בחזקת n גורם משותף, אני מקבל את היצור הזה. אפשר כמובן, אם רוצים לסדר את התחום, כן, אפשר... אלעד, איך החמש בחזקת n הפך להיות במונה? כי זה זה פחות זה, כל זה חלקי 6, נכון? אז חילקתי את שניהם ב-6. אוקיי. מה שאני אומר, אפשר לסדר את המקדם, אם רוצים, כן? עד כמה זה קריטי, אבל זה בהחלט אפשרי. סתם, לעשות מכנה משותף של החמש בחזקת n ועוד 1, ואז כאילו לקבל מינוס 1, או את המינוס להוציא החוצה, שיהיה לנו שני פלוסים, ואז לקבל 1 ועוד 5 בחזקת n ועוד 1 כפול מינוס 1 בחזקת n, ולמטה יהיה לי 6 כפול 5 בחזקת n ועוד 1, ואפשר לעשות פה גם עוד שלב, אפשר להוציא מפה 5 החוצה, ואז יהיה לנו 5 בחזקת n כפול מינוס 1 בחזקת n, ובואו נעשה עוד שלב כבר ישר, 5 בחזקת n כפול מינוס 1 בחזקת n, זה מינוס 5 בחזקת n, לא יודע אם זה משנה כל כך, זה משהו שאפשר לעשות שוב, ופה 6 כפול... 5 בחזקת n ועוד 1, אולי זה נראה טיפה יותר טוב כשיש לי פה שבר על גבי שבר, שיהיה רק שבר 1, אבל זה באמת כבר לא קריטי ברמת הטורים, כן? לעשות מכנה משותף ולשתמש בחזקות,
אנחנו יודעים בלי קשר. אנחנו משתמשים בשני טורים ידועים שקיבלנו כדי בעצם לחשב גם את הטור הזה. שוב, כמו שאמרנו, הדרך לחשב טור של פונקציה זה להשתמש בטור ידוע. בסדר, אין ברירה אחרת. ואנחנו צריכים, כמו שאמרנו, להבין מה הפונקציה שהכי דומה לטור שלנו. לפעמים זה קל, במקום x אני מציב מינוס x, התחלנו מהסעיפים הקלים, לפעמים צריך לפרק לשברים חלקיים, כדי לקבל טורים שאנחנו כבר מכירים. שאלות על הסעיף הזה? האמת, אני קצת מתקשה במעבר שעשית בין שתי הסיגמות לסיגמה הבודדת. אתה יכול לחזור לזה עוד פעם אולי? הוצאת x בחזקת n גורם משותף, הסיגמה גם, נשאר לי רק המקדמים, זה, פחות זה. בלי x פחות זה. זה פחות זה, והכל חלקי 6, כי היה לי שישית בחוץ. עכשיו, זה עוד שאלות, חברים. אלעד, אבל התחום התכנסות כאילו שונה ביניהם, לא? מה זה? התחום התכנסות של כל אחד מהטורים האלה שונה, לא? עכשיו אנחנו צריכים לשאול תחום התכנסות, כן? זה חלק מהשאלה. אבל כל הדרך שיוצא את הגורם משותף וכאלה, זה לא משנה? לא. ואני יודע שהטור של 1 חלקי x ועוד 1, 1 חלקי x ועוד 1, או 1 ועוד x, מתכנס כאשר מינוס 1 ו-1 חוסמים את x, הטור של 1 חלקי x פחות 5, מתכנס כאשר x נמצא בין 5 למינוס 5, אם אני לא טועה, ולכן איפה הטור שלנו מתכנס? בחיתוך שלהם. הרי אני רוצה שגם זה יתכנס וגם זה יתכנס. איפה זה קורה? קורה פה. אז הטור שלנו, אני לא רוצה לרשום הסכום של שניהם, כי זה הפרש כפול שישית, אבל נרשום את זה פשוט ככה, הטור שלנו מתכנס בתחום בין מינוס 1 ל-1. אני רוצה שניהם יתכנסו, ושמה זה קורה. שאלות נוספות על הסעיף הזה, חברים. אוקיי. כן, איך הגעת לזה שבסך הכל התחום שלנו מתכנס בין מינוס 1 ל-1? אני צריך ששני הטורים יתכנסו, נכון? כלומר, גם זה מתכנס וגם זה מתכנס. גם זה חיתוך, נכון? אני רוצה לחשוב על זה במונחים האלה. מה החיתוך בין הקטע מינוס 1 עד 1 לקטע מינוס 5 עד 5? אוקיי, הבנתי, תודה. זה כמו שם בבית ספר, נכון? עם העיגולים האלה שצרים כזה קווים, עיגול ריק, עיגול מלא, אז כזה מקשקשים ביניהם. לא מצליח לעשות את זה פה, כן? אלעד, שהכפלת בשישית, זה לא משפיע על הטור התכנסות, נכון? על ההתכנסות של הטור. לא, לא, לא. כפל בקבוע, לגזור, זה לא משפיע כמעט על התחום. רק אם במקום X שמתי שני X, זה הכל קפץ בשתיים, כן? רק הצוות במקום X ודברים אחרים יכולות באמת לשנות ממש ככה את התחום. אפשר לדבר על זה, מה קורה בדיוק בקצוות של הטור, אבל זה לא נראה לי עומק שאנחנו צריכים להיכנס אליו. יש לזה עוד שאלות, חברים? טוב, אז בואו נעשה את סעיף ו', שאצלנו זה כבר סעיף ז', נכון? בסבירה, כן. זה פונקציה מרשימה, אבל כמו שכבר הבנו לעשות את הפונקציה של הסעיף הזה, נבין גם לעשות אותה, 2x ברביעית, ועוד 3x בשלישית, מינוס 15x בריבוע, מינוס 5x, ועוד 19, אוקיי, חלקי x בריבוע ועוד x פחות 6. מה לזזל, נכון? מה אני יכול לעשות עם מה שרשום פה? אז שוב, כדאי שקודם כל ננסה להגיע למשהו מהצורה הזאת, 1 חלקי, ולכן, כדאי שננסה לחלק את המונה ואת המכנה אחד בשני.
איך מחלקים פולינומים? אז עושים מה שלמדנו באינפי, כן, איזשהו חילוק ארוך של פולינומים, אז כדי לסדר, להתקרב לצורה של הסעיף הקודם, שבה המעלה של המונה הייתה קטנה יותר זו של המכנה, נבצע חילוק פולינומים, בואו נעשה את זה בווייטבורד, כי כיף לרשום את זה ככה נכון עם זה, למרות שאולי זה יצא לי גדול מדי, אבל בואו נראה, שיתוף חדש, ווייטבורד, אוקיי, סבבה, בואו נעשה את זה צבע שחור, כמו בני אדם, הפולינום שלנו זה 2x ברביעית, זה בכלל הווייטבורד שלי ברח לי, למה ככה? 2x ברביעית, ועוד 3x בשלישית, פחות 15x בריבוע, זה יוצא את השאלה הזאת. מינוס 5x ועוד 19. ואני רוצה לחלק את הדבר הזה ב-x בריבוע ועוד x פחות 6. אוקיי, יפה, מכובד. בואו שנייה אני אעשה את זה מסך מלא. איך עושים מסך מלא? זה מסך מלא אצלנו. כן, אבל אצלי זה לא, לכן זה נראה לי יותר קטן ומצבן אותי. לא יודע, כפרת אבל נכון. ואיך אנחנו חלקים פולינומים? לאט ובזהירות. 2x ברביעית חלקי x בריבוע, בואו נעשה צבע אחר, כמו שאוהבים כזה, נעשה כחול. 2x ברביעית חלקי x בריבוע, זה 2x בריבוע. אני עושה לי מסך מלא, אבל עושה את זה אחרת. רק שנייה. עכשיו זה יותר מסודר לי. שני x בריבוע. אוקיי, ואז מה אנחנו עושים? מכפילים אחד בשני, נכון? שני x בריבוע כפול ה-x בריבוע ועוד x פחות 6, ומחסרים אותם אחד מהשני, אז לא. אז מינוס, שני x בריבוע כפול זה שני x ברביעית. זה אמור ברביעית. ועוד שני x בשלישית. מינוס 12x בריבוע. טוב, מחסרים זה מזה. מה יוצא? x בשלישית. מינוס 3x בריבוע. מינוס 5x ועוד 19. כן, תראו שאני לא שוגה פה בשום דבר. ועכשיו אני שואל את עצמי, אוקיי, איך הפולינום הזה שקיבלתי עם ה-x בשלישית מתחלק ב-x בריבוע, בעצם מאיטרציה שנייה. אז יש לנו פה x בשלישית חלקי x בריבוע זה ועוד x. ועכשיו אני לוקח את ה-x, מכפיל אותו חזרה ב-x בריבוע ומחסר ממה שקיבלתי, אז יהיה לי פה x בשלישית. x כפול x זה x בריבוע, ו-x כפול מינוס 6. זה מינוס 6x, ואנחנו מחסרים אחד מהשני. רגע, אלעד, תזכיר מה עשית עכשיו, לאיפה עברת? שוב, אני מחלק את הגורם הגבוה בגורם הגבוה, זה 2x בריבוע, מכפיל בכל הפולינום, ואז מחסר. ואז שוב, מחלק את הגורם הגבוה, x בשלישית בגורם הגבוה, מקבל x, מכפיל ב-x את כל הפולינום, ואז מחסר. זה חילוק פולינומים. אולי כדאי להיזכר בזה באמת מאינפי 1 x בשלישית ו-x בשלישית אוכלים אחד את השני יש לנו מינוס 4x בריבוע פלוס x פלוס 19 כשמחלקים זה בזה יש לנו מינוס 4 זה צבע אחר קצת, לא נורא וכשמכפילים חזרה אחד בשני, אז יש לנו מינוס 4x. אלעד, לדעתי יש טעות, כי מינוס 15 פחות מינוס 12 זה כאילו פחות, אז זה יוצא 3x בפלוס. אז סבבה, אז רשמתי מינוס 3x. מינוס 3, זה בסדר. מינוס 15, מינוס 12.
רגע, אז איפה הייתי על החיגוד? אה, כן, מינוס 4 כפול, אנחנו מכפילים חזרה. נו, מה יהיה? מינוס 4x בריבוע, מינוס 4x ועוד 24, ואז כשמחסרים ביניהם, מקבלים את הפולינום 5x 19 ועוד 24, זה פחות 24 זה מינוס 5, טוב, וזה כבר לא מתחלק בפולינום שלנו. אז אם אני לא טועה, אולי כדאי גם שנריץ את זה בוולפרום, שנראה שלא פספסתי פה כלום, לכתוב ככה אמת וזה מוזר. אנחנו מקבלים שהפולינום שלנו, כן, אז מקבלים את הדבר הבא. למה שווה כל השבר המרשים הזה, לאיזשהו סכום, זה פחות מרשים אולי? יצא לנו בווייטבורד. אני שני אחזור לליקס, אני רוצה שזה מול עיניים, שאני ארשום את זה, ואז נחזור, אני אראה לכם מרשם לי בליקס. שני x בריבוע ועוד x פחות 4, והשארית 5x פחות 5. והשארית 5x פחות 5. חלקי x בריבוע ועוד x מינוס 6, כן. זה פחות או יותר מה שקיבלנו פה. עכשיו שימו לב שעם הגורמים האלה אין בעיה. זה משהו כפול לחזקה של x, משהו כפול לחזקה של x, ככה נראה פולינום טיילור. יש פה רק שלושה כאלה, אבל זה בסדר. אחרי זה נכניס אותם לתוך המקדמים בסך הכל. את 5x פחות 5, חלקי x בריבוע ועוד x ועוד 6, בואו נפרק לשברים חלקיים. תקווה שוב שלא פספסתי פה כלום. אפשר גם את החמש להעיף החוצה אם רוצים, לא לא קריטי. 5x פחות 5 חלקי x בריבוע ועוד x פחות 6 זה 5x פחות 5 חלקי, למטה יש לנו טרינום, x פחות 2 כפול x ועוד 3. זה כמובן אפשר לרשום בתור איזשהו a חלקי x פחות 2 ועוד b חלקי x ועוד 3. בואו נמצא את A ו-B, כמו שעשינו בסעיף קודם. אנחנו נכפיל במכנה, ונקבל ש-5x פחות 5 זה A כפול X ועוד 3, ועוד B כפול X פחות 2. כמו שאני לא מפספס בשום דבר. בואו נציב X שווה מינוס 3, כדי להעיף את A. יהיה לנו פה 5 כפול מינוס 3, מינוס 5 שווה b כפול מינוס 3 מינוס 2, ואם אני מחלק הכל במינוס 5, אני מקבל ש-b שלנו זה 4, מקווה שלא מפסס פה כלום. אם אנחנו מציבים, אם אני טועה כמובן תקנו אותי, אם אנחנו מציבים x שווה 2, זה מאפס את b, יש לנו 5 כפול 2 פחות 5 שווה a כפול 2 ועוד 3, אם מחלקים ב-5 מקבלים ש-a זה 1, נכון? כן. מכאן מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים שהדבר הנחמד שלנו עולה לשני x בריבוע ועוד x פחות 4. בואו נראה קצת שנראה את זה, שווה ל... ברח לי הסמן, שווה ל-2x בריבוע ועוד x פחות 4, ועוד, במקום ה-5x פחות הזה, אז מצאנו את a ואת b, נכון? a זה 1, אז 1 חלקי x פחות 2, ומצאנו את b, זה 4 חלקי x ועוד 3. עכשיו, לכל אחד מהחמודים האלה במכנה, אנחנו יודעים באמת לפתוח טור, טיפה נסדר אותם כדי שהם ייראו כמו הטור שלנו של ההנדסי, בעצם אותן הפעולות שעשינו בסעיפים ב' וד', ואז
נוכל להשתמש בו, אז בואו נעשה את זה גם, לא ממהרים. קודם כל יש את החתיכה הזאת, נשארת שם. פה אני יכול לעשות שני דברים, בואו נעשה אותם בבת אחת. אני מוציא מינוס 2 החוצה בתור גורם משותף, ויהיה לי 1 פחות x חלקי 2. בסדר, הם רוצים לבחות, לעשות שלב וחצי ולא 2, אפשר לרשום את זה ככה. כן, ואז באמת רואים שהוצאנו החוצה מינוס 2, ופה יש לי את ה-4 הזה, ואני יכול להוציא 3 ולקבל 1 חלקי, אם הוצאתי 3, אז 1 ועוד x חלקי 3. שאלות על המהלכים האלגבריים שביצענו עכשיו? אז בואו, אם כבר, אז כבר, בואו נעשה תוך כדי השלב הזה עוד שלב. במקום הפלוס בואו נרשום מינוס מינוס, כמו שאנחנו יודעים שצריך לעשות. ועכשיו קיבלנו שני טורים הנדסיים, כן, נוכל להשתמש בטור ההנדסי. שימו לב אבל המקדמים פה, יש לנו 2x בריבוע ועוד x פחות 4 מינוס חצי כפול הטור ההנדסי הראשון, במקום x יש לי x חלקי 2, אז במקום x אני אשים x חלקי 2 ועוד 4 שלישים עם הטור השני. הטור השני, במקום x יש לי מינוס x חלקי 3, כמו בסעיף ב, ולכן במקום x אני אשים מינוס x חלקי 3. עכשיו אפשר לסדר את הטור שלנו לכדי טור אחד. כן, קודם כל, אם ממש רוצים להשקיע, אז אפשר לעשות עוד שני שלבים שבו אנחנו מסדרים את הסיגמות. כלומר, אפשר לרשום, בואו נראה את שורה, לא מתקמצן על שורות ב-PDF אחרי זה. אני לוקח את זה, אבל מסדר את זה. בואו פה נפתח, נרשום x בחזקת n חלקי 2 בחזקת n, אבל אם יש לי פה 2 בחזקת n ובחוץ יש לי עוד 2, 2 כפול 2 בחזקת n זה 2 בחזקת n ועוד 1. ויודעים מה? אם כבר אז כבר, אפשר גם להכניס את ה-4, 4 הרי זה 2 בחזקת 2, ואז ה-2 כאילו טיפה מצטמצם ורושמים פה מינוס 1. בלי ה-0, אבל אולי זה כבר באמת סתם פרחני. אלעד, אני לא מתייחס ל-2x בריבוע פלוס x, לא נוגע בהם? לא, זה מה שהייתי פה, זה 4 זה צריך פה פלוס, או מינוס, כן. תכף נסביר מה עושים איתם, אבל שוב, ברמת העיקרון איתם בעיה. איך נראה טור טיילור? משהו כפול חזקה של x, משהו כפול חזקה של x, אלה הם ביטויים מהצורה, משהו כפול חזקה של x. כן, זה כאילו x בחזקת 0, ה-4 הזה, זה סבבה. השאלה, אם רוצים לסדר, תכף נראה מה אפשר להגיד אם רוצים לסדר, זה יפה. וגם בטור הזה אני כמובן יכול לסדר, להשאיר פה את ה-4 הזה בחוץ, או להכניס אותו פנימה, לא כזה משנה, ופה גם לרשום איזשהו שבר, אז מינוס x בחזקת n זה 4 שבא מבחוץ, מינוס 1 בחזקת n כפול x בחזקת n חלקי 3 בחזקת n שיש לי מפה, כפול 3 נוסף שהופיע פה, שוב זה פעולות אלגבריות, אפשר לעשות 1,000 שלבים צעד צעד, אפשר שלב אחד לעשות את זה מהר, אם מישהו לא סגור בדיוק על מה עשינו, זה לא סוף העולם, סגור על זה שוב פעם, סדרו, תפתחו לאט ותראו שזה מסתדר. עכשיו, מה שאפשר להגיד זה הדבר הבא. אז כעת, אפשר לומר שהטור שלנו הוא מין טור כזה, n רץ מ-0 עד אינסוף של an כפול x בחזקת n, ולשים לב, של המקדמים של x שווה 0, x בחזקת 1 ו-x בחזקת 2,
יש לנו איזה שהם קצת דברים שונים, כן? אולי נעשה פה עוד שלב, שבו אנחנו שתי הסיגמות הופכים לסיגמה אחת בכל זאת, מה שאפשר לסדר מתמטית יפה. בואו נסדר. יש לנו פה סכום, רץ מ-0 עד סוף, ומוציא גורם משותף x בחזקת n, כמו שעשינו. אני ארד איזה שורה כזה ארוך מדי. מה יהיה לי פה? אז יש לי את ה-4, כפול מינוס 1 בחזקת n, חלקי 3 בחזקת n ועוד 1, פחות 1 חלקי 2 בחזקת n ועוד 1. בואו נרד עם זה עוד שורה, אם זה יתקמפל לי לתוך שורה אחת, או שזה יחרוג. נראה לי זה ההפך, לא? למה ההפך? כי המינוס הוא על הראשון, ושמת אותו עדיין על הראשון. שם אותו שני, מה בעיה? שמתי עליו מינוס. עדיין יש עליו מינוס. אוקיי. עכשיו, רק מה שאני רוצה לומר, למה זה באמת נראה כמו טור. כי שוב, אלה איברים שאין להם בעיה מבחינת טור טיילור, זה משהו כפול חזקה של X. הבעיה זה נטו ברישום, כי אנחנו אוהבים לרשום את כל האיברים מ-0 עד אינסוף. ופה יש רק 3. כן, זה כאילו טור טיילור שהמקדם הראשון זה מינוס 4, השני זה 1, השלישי זה 2, ואז שאר המקדמים של X בשלישית, X ברביעית, כלומר A3, A4, A5, כמו שאנחנו מסמנים מקדמים, הם אפסים. אז כאילו המקדמים זה איזשהו משהו מפוצל. אם זה 0 אז זה מינוס 4, אם זה 1 זה 1, אם זה 2 זה 2, 3 ומעלה זה 0. ולכן אפשר בעצם לרשום את הטור שלנו באופן הבא, להגיד כן, הטור שלי הוא AN כפול X בחזקת N, ואת AN לפצל. כלומר, לרשום שנייה מה זה AN כאשר הוא שווה 0, מה זה AN כאשר הוא שווה ל-1, מה זה AN כאשר הוא שווה ל-2, ומה זה AN בכל שאר המקרים. בכל שאר המקרים כבר, רק שני, רק הטור זה מה שמעניין, זה 4 שורות, שתי עמודות, להגיד מה קורה כש-N שווה 0, להגיד מה קורה כש-N שווה 1, להגיד מה קורה כש-N שווה 2, להגיד מה קורה כש-N שווה 3, שוב, A בחזקת 0 זה המקדם של X בחזקת 0, כלומר, המספר הקבוע. אז בטור שלנו מה המספר הקבוע? יש לי מינוס 4, זה שבא מפה, ויש לי להציב פה 0, כן? אז בואו נעתיק את זה ונציב פה 0. אם אתם רוצים לחשב את המספר הזה מפורשות, אז אתם מוזמנים. לא יודע אם זה קריטי. פה יש רווח, כן? בואו נרווח את זה. גם פה נעשה רווחים. גם פה וגם פה. אז שוב, כאילו, מה שמפריע לי פה זה לא משהו מתמטי יותר מדי, אלא זה נטו, אני אוהב שטור נראה כמו AN כפול X בחזקת N. בטורים הקודמים, ידעתי להגיד מה זה AN מפורשות כל הזמן, כן? בטור בסעיף ור למשל, AN תמיד היה זה. פה בטור שלנו, בגלל הסרח העודף של הפולינום הזה, אז AN הוא קצת משתנה לפחות בשלבים הראשונים. כש-AN הוא 0, כלומר מי המקדם של X בחזקת 0, אני צריך לקחת בחשבון גם את מינוס 4. כי גם הוא מקדם של x בחזקת 0. וכש-n שווה 1, אז זה לא רק זה כשאני מציב בו 1, אלא זה גם 1 פה, המקדם של x בחזקת 1, יש לי פה גם את ה-1 הזה. וכנ"ל גם לגבי 2. מי המקדם של x בריבוע בסך הכל בביטוי הזה? לא רק החתיכה הזאת שנציב ב-2, אלא יש גם את 2 שהוא המקדם של החתיכה הזאת של x בריבוע. יש לנו פה 2 ו-2 ו-2. עכשיו באמת, לכל n גדול שווה מ-3, החמודים האלה כבר לא מוסיפים מקדם. נותנים לשלושה מקדמים הראשונים, למקדם של x בחזקת 0 ושל x בחזקת 1 ולשל x בחזקת 2, אז אני רושם אותם. כל שאר האיברים באמת נראים ככה. החל מ-n שווה 3, רק אלה באמת מקדמים. מקדם של x בחזקת 3 זה רק זה, מקדם של x בחזקת 20 זה רק זה. אבל שלושת הראשונים יש להם עוד איזושהי תוספת למקדם, ולכן מקובל הרבה פעמים
כן לרשום את הטור כאילו בבת אחת, שזה סתם פורמלית לרשום an כפול x בחזקת n, ואז לומר ש-an הוא משהו מפוצל, יש מקרים שבהם אני מוסיף לו משהו, ויש מקרים שבהם אני לא טורח לעשות. אז שאלה עד כמה צריך להשקיע בשביל לרשום את הדבר הזה, אבל שוב, אם כנתנו טור טיילור זה משהו כפול x בחזקת n, אז אנחנו בהחלט, שוב, לא יודע אם בטח שלא חייבים, לא, אני לא רוצה להגיד סתם, חייבים או זה, אני אגיד שכדאי זה מילה שאני יכול לעמוד מאחוריה, כדאי באמת לרשום את זה ככה בחתיכה אחת, כלומר שהטור עצמו ירשום בחתיכה אחת, שזה נטו לרשום פורמלית an כפול x בחזקת n, ואז את ה-an לרשום כאילו מפוצל ועריכות, בדיוק לפי איך שהטור שלנו מתנהג. אוקיי, יש שאלות על מה שרשמנו פה? אז שוב, אנחנו צריכים לכוון כל הזמן אל הטורים הידועים. שימו לב שלפעמים זה לוקח זמן. כן, אם הטור הידוע שלי זה 1 חלקי 1 פחות משהו, והפונקציה שקיבלתי זה פולינומי מעלה רביעית חלקי פולינומי מעלה שנייה, אני יודע שהפונקציה שאליה אני מכוון זה 1 חלקי 1 פחות משהו, כי זה יותר דומה לזה מאשר ל-E בחזקת או לסינוס, כן? אבל זה לא דומה לאחד חלקי אחד פחות, צריך לעבוד לא מעט כדי להגיע לצורה של אחד חלקי אחד פחות, וזה הקלאסי, כמו באינטגרלים של אינפי אחד, המקרה שדורש הכי הרבה עבודה זה המקרה שבו המעלה של המונה גבוהה מזו של המכנה, צריך לעשות גם חילוק פולינומים, גם שברים חלקיים, ואז כל שבר חלקי לבטא באמצעות התאורה ההנדסית. אחרי שכל האבק שוקע, צריך גם לסדר אותו. כמה נעריך או נקצר בסידור, זה באמת נתון לפרשנות, לא צריך לחפור יותר מדי, שאני לא עושה רק שלב אחד, להגיד משל, כן, צריך לראות איזושהי דרך. וגם בדרך הזו אמרנו, אפשר להרחיב יותר או פחות בסיכום של הטור. אם אני קורא לו AN ואז מרחיב על מי זה AN, או מסתפק בצורה הזאת, וזה יאללה סבבה. אני חושב שכדאי, כמו שאמרתי, כן לרשום מפורשות AN כחלוקה למקרים, האם זה חובה? אני לא בטוח, אני גם לא רוצה שמחליט מה חובה לרשום ומה לא. אוקיי, אז שוב, יש שאלות על הסעיף הזה, חברים? אוקיי, אז תראו מה אנחנו יכולים לעשות באמצעות חישוב של טור טיילור, זה בעצם מה שקורה בתרגיל 6. אז אחרי שחישוב, מקווה שזאת הפונקציה, אם לא עשו לעשות אותה, כן, זאת הפונקציה. אז אחרי שמחשבים את טור טיילור, אפשר לחשב באמצעותו נגזרות, מכיוון שבטור טיילור אנחנו יודעים ש-AN, המקדם, זה הנגזרת ה-Ni, בנקודה A חלקי N עצרת. ובמקלורן מדובר על, רגע, אני במקלורן כמו בן אדם, ובמקלורן מדובר על הנגזרת ב-0. בואו נעשה אז תרגיל בהקשר הזה שוב מהדף, איזשהו סעיף משאלה 6. מה אומר בעצם התרגיל? הוא אומר, חשבו את הדבר המעניין הבא. בואו קודם כל נרשום את הסימון של הדף, אולי שנסביר מה בכלל רוצים בסימון, ואז נסמן את זה באיזשהו אופן יותר נורמלי. אז D10, D X בחזקת 10, של כל הפונקציה שלנו, בואו נעתיק אותה. רגע, פיססתי את זה. די 10, די איקס בחזקת 10 של כל הדבר הזה, וגם רוצים פה שנציב איקס שווה אפס. רוצים להסביר שנייה איך אני קורא פה בסימון הזה, או הסמן שלי ברח.
אז מה בכלל רוצים פה? ומה זה בכלל הסימון הזה? כן, אז הסימון של D בחזקת איזשהו N חלקי D X בחזקת N, ורושמים לנו איזושהי פונקציה, ואומרים קו אנכי עם איזשהו X, פירושו לגזור את הפונקציה N פעמים, ולהציב את הנקודה. סימון פרחני למה שאתה סמן די בקלות. כלומר, במקרה הזה, מה מתאר הסימון הזה? אני רוצה להעתיק את כולו, אם נצליח. X שווה A, זה בעצם, שוב, סימון הרבה יותר פשוט, כבר אפשר לחפש את לריב עם סימונים מוזרים. זה FN של A, לגזור את הפונקציה N פעמים, ולהציב A. אז כפי שהסברנו, כן, במקרה שלנו, הפונקציה FX זה הדבר הזה, בריא ושמן, כל הכבוד לו. בואו נעתיק עם הסוגריים, יאללה, כפרה לבנות, נחפת לי עם הסוגריים. ואנחנו רוצים, מה זה רוצים? צריכים לחשב את הנגזרת העשירית ב-0, כי ביקשו D10 ב-X שווה 0. אז דברנו, החזקה הזאת של ה-D זה הסדר של כמה אני צריך לגזור, והנקודה זה מה שאני מציב. כן, אז אני צריך את הנגזרת העשירית של הפונקציה הזאת בנקודה 0. שוב, המטרה היא בוודאי לא לגזור אותה 10 פעמים, גם פעמיים זה לא הכי נעים, גם בטח שלא 10 פעמים. מה שכן, אנחנו צריכים להשתמש בטור מקלורן שחישבנו בסעיף קודם. כפי שהסברנו, אם AN הוא המקדם בטור מקלורן, אז AN זה הנגזרת ב-0 חלקי N עצרת, נגזרת ב-0 חלקי N עצרת, ובפרט, אם אני רוצה את הנגזרת העשירית, מה אני יכול לעשות? להציב קודם כל במקום N 10, ולהכפיל במכנה, נכון? כי אני רוצה את הנגזרת, אז בואו נכפיל במכנה כדי לבודד אותה, אז יהיה לנו A 10 כפול 10 עצרת. כמה נוח. את הטור של הפונקציה הזו חישבנו בסעיף הקודם, ולפי הסעיף הקודם אנחנו יודעים מי זה A10. וזה? כלומר, אפשר לשאול את זה רק אם אנחנו יודעים את ה-AN בצורה מפורשת? אפשר לתת פונקציה ואז אתם תצטרכו למצוא את טור טיילור ולקחת את המקדם מתוך מה שמצאתם. פה כבר מצאנו את טור טיילור לפני כן, אבל עדיין, למצוא את טור טיילור פה, אני חושב שיותר קצר מלגזור את זה 10 פעמים, מה שעשינו בסעיף זין, הקודם, אפילו מישהו היה ארוך, זה יותר קצר מלגזור את זה 10 פעמים. קל וחומר, אם הייתי רושם לכם פה נגזר את המאה, משהו כזה. לפי באמת מה ששאנו בתרגיל קודם, אנחנו יודעים ש-A10 נראה ככה, ולכן למה שווה הנגזרת העשירית של הפונקציה של אנוס, שזה שוב מה שרוצים מאיתנו לחשב בתרגיל, זה A10 כפול 10 עצרת. זה כמובן איזשהו מספר, מישהו רוצה להשקיע, זה יכול לחשב את זה במחשבון, אני לא חושב שזה משהו שצריך לעשות. אפשר כמובן לפשט, 4 חלקי 3 בחזקת 11, פחות 1 חלקי 2 בחזקת 11, אבל זה באמת לא קריטי. ואז שוב, אם אני יודע את טור טיילור, אני יכול באמת לחשב באמצעותו נגזרות. אני זוכר פשוט שהנגזרת מסדר N זה המקדם AN כפול N עצרת. אם אני לא יודע את הטור, אפשר לבקש ככה תרגיל, כמו שאמרנו, פשוט קודם כל למצוא את הטור, ואז לחשב באמצעותו את הנגזרת. יש שאלות על מה שעשינו פה בסעיף הזה?
אלעד, שאומרים לך AM, אתה פשוט מציב 10 ב-N של האיבר הכללי? אם מבקשים ממני את A 10, ואני יודע איך נראה AN, אז מציב N שווה 10, כן? טוב. שזה עוד שאלות, חברים. אז אנחנו צריכים לסיים, יש לי משהו ברבע ל-11, אז בואו רק נעשה ממש בקצרה עוד שערה, לא הספקנו בתרגיל מפורש, אבל זה די אותו דבר, בתרגיל 5. כל התרגילים היום היו על מקלורן, יעני סביב 0. מה נעשה כש-A שונה מ-0? אז האמת היא שזה די מתחכם. במקום X, בואו נציב, נציב איזשהו T שווה X פחות A, ואז נחשב את הטור עם T סביב 0, יעני מקלורן. ובסוף נחזור ל-X. למשל, נניח שאני רוצה את הפונקציה 1 חלקי X סביב A שווה 3. אז נציב T שווה X פחות 3. כן, נציב T שווה X פחות 3, אתה מחכה לי על זה יותר מדי, ונציב T שווה X פחות 3, ואז כאילו X זה T ועוד 3, ונקבל שצריך לחשב את הטור של 1 חלקי X ועוד 3, סליחה, אם אני מציב T שווה X פחות 3, ואז אני, T ועוד 3, כן, T ועוד 3, מה שחסר לי, T ועוד 3, אוי, 1 חלקי T ועוד 3, סביב 0, וזה אנחנו יודעים. אבל גם אם לא היינו יודעים, אז היינו משתמשים בטור הידוע, כן, אבל ספציפית הטור הזה, כן, כן יצא לנו לחשב, נכון, זה אחד הסעיפים הקודמים, משהו כפול משהו ועוד 3, זה, כן, זה יצא הדבר הזה. פשוט, במקום X יש לי פה T. זה הטור הזה, ואנחנו יכולים, שורה כדי שנראה את זה, ואנחנו יכולים לסדר אותו כמו שסדרנו יפה בסעיפים הקודמים, ולרשום פה מינוס אחת בחזקת M חלקי, לא, חסר לי פה משהו, חסר לי השליש, נכון? יש איזה שליש בחוץ שם, כן. איך לי לא קשר. זה לסדר אותו ולקבל T בחזקת N חלקי 3 בחזקת בסך הכל N ועוד 1, שוב זה טור שכבר פיתחנו מקודם, אז אני מרשה לעצמי לרשום אותו בקצרה, אבל אני יודע שזה 1 חלקי X, ועכשיו מ-T אני יכול לחזור חזרה ל-X פחות 3 ולקבל טור סביב 3, ולקבל את הטור הבא, במקום X אני ארשום, במקום T סליחה אני ארשום X פחות 3, וכל הכבוד לנו, קיבלנו את הטור הזה, כלומר הדברים שמופיעים בתרגיל 5 הם לא באמת אחרים או שצריך לגזור לפי ההגדרה או משהו, אף על פי שהטורים המוכרים הם רק סביב 0, גם אם מקבלים טור סביב נקודה A שהיא לא 0, פשוט רושמים T שווה X פחות A, פותחים טור סביב 0 ל-T על סמך הטורים הידועים, כמו שעשינו היום מגוון תרגיל, ו... אז חוזרים חזרה ל-X, והנה, הופה, קיבלנו טור לא סביב 0, אלא סביב, במקרה הזה למשל 3, במקרה אחר יהיה נקודה אחרת. טוב, לסיום, יש שאלות על מה שהסברנו עכשיו בהערה הזאת? זה בעצם פתרנו... רק בסעיף האחרון, רק... פתרנו סעיף מתרגיל 5, כאילו, בסדר. אלעד? כן. מה התחום התכנסות פה במצב הזה שאנחנו מחליפים את ה-A לשווה 3? כאילו הוא נפגע או שהוא אותו דבר? אני פשוט שם את ה-T ועוד 3 בתוך התחום התכנסות וזהו? כן, כאילו פה אתה יודע ש-T נמצא בין 3 למינוס 3. לא יודע מה קודם. בגלל הזה, T נמצא בין 3 למינוס 3.
ואז מיקום T אתה רושם X, מסדר את התחום. כמו שעשינו תרגילים על תחום התכנסות של תורי חזקות בתרגול קודם. סבבה, תודה. טוב, חברים, בואו נסיים. אני צריך לשלוח עכשיו שיעור. כשהדברים יהיו מוכנים, אני אשלח לכם גם בוואטסאפ וגם בשים במודל כמובן, ואז בעצם הצלחנו כל הכבוד עם עוד שתי השלמות אקסטרה, ועדיין הצלחנו לסיים יפה את כל החומר, ונקווה באמת שזה יספיק לנו כדי להצליח במבחן. יאללה, שמרו על עצמכם, אני כמובן זמין בוואטסאפ, במייל, מה שצריך, נהיה בקשר.